ובוא נעשה כמה בעיטות לשון. בום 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 בתחת, בים בים, בום בום בום. אני לא מצלם ככה. וואו. תעשי את זה במקום אחד, אל תקפיצי אותה, כן? קסניה, אני לא יכול לצלם את הקפיצות האלה. לא, שון, אני לא יכול לצלם את הקפיצות האלה. ככה רואים? ככה כן. רואים? אולי זה מתאים גם לשון? לא, לא מתאים. לא, אתה תקרא את זה. שון, אל תקרא, נו, למה את בכוח? אבל מה זה? נו ככה, שלא תיפול. שלא תקבל מכות. מה חשבת שזה מה? שזה מהבוקסר! תרביץ! מי, את רוצה כבר לבדוק? אם זה עובד? כן! אבל אני רוצה לתחבי. זהו, לסגור? הנדי, למה חבל הזה באמת? בשביל לקשור דברים יותר חשובים. מיה, קדימה, קיקי קוק. עשיתי לפני זה יותר מצחיק עם הקיקי קוקסים. אז אני רק עם הפיו פיו פיו, נו פיו. מיה, עשינו קודם יותר, משהו יותר טוב. עשינו ככה פיו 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 וככה פיו ופיו. לא, קסניה, עם הידיים. נו, אני לא מצליח. נו, תהיי איתי בזה, עם הידיים. פיו. נפל זה כובע. הכובע נפל, וואי, יאי. עוד פעם, יאללה, קדימה עוד פעם. ועוד פעם. פיו, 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 שון מת. כן, עכשיו עם הרגליים. עכשיו עם הרגליים. מיה. עוד פעם נפל הכובע. הכובע נופל, הכובע נופל. לא לתת לו בעיטה. ופאק! פאק! נבדוק את הכובע. ג'יו, ג'יו, ג'יו. Давай на меня, Мия. Давай. Бум, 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 бум. Сейчас носом как стукнется опять.